ולידיעה שהגיע זה עתה, המשטרה מבקשת את עזרת הציבור באיתורו של יוספי ברוכי, שנמלט לפנות בוקר מבית החולים שלווה. המשטרה מבקשת שלא ליצור מגע עם האיש ולהודיע מיידית למוקד 100 על מיקומו. אחי, אתה מצלם אותי? היי דוקטור לוי, היי דוקטור פוקסמן. זוכרים אותי? אז כמו שאתם רואים, אני פה. לא פה כאילו במוסד. שם אצלכם כאילו פה. בכל מקרה ברחתי. למה? פה אני צריך להיות. אני לא צריך להיות שם. אני יכול להסתדר לבד, אני יכול למצוא עבודה, ואני אפילו יכול להכיר בחורה. ואני כבר מתחיל לעבוד על זה. רגע! אני רוצה בחורה. אני עכשיו חזרתי מבחוץ. אין לך מושג בערך שם. בחורות בכל מקום. אתה צריך פשוט לקחת. הגיע הזמן שאני אכיר לך את תל אביב. צחי, תכבה את האור הזה. אתה מצלם? יאללה, בוא. אמרתי חסגרנו, למה? אל צריך איתך. תקראי לאלירן! תקראו לאלירן, אלירן! למה הם נכנסים? אופיר. ביחד? לא... בדיוק. אתה יודע שיכולתי להיכנס? אם לא היית איתי? כן? כן. באמת? באמת. רוצה להתערב? אברהם, יצחק, יעקב. ערב טוב, אנחנו שניים. כן, בסדר. שניים ובלי המצלמה, בבקשה. בלי המצלמה. 5 בסדר. אפשר 6? מה אתה מחפש? מה אתה צריך? יש לך חותמת? הנה. עזוב. עזוב!
איך בחוץ? אתה נהנה? מה כבר ביקשתי? שתקשיב לי? ועד שלא תקשיב לי, תישאר בחוץ. אבל אני... אתה תזוז בו מהכניסה בבקשה, אתה לא נכנס. תני לי את המוזיקה, רק את המוזיקה, את מטריפה. רוצה להיות שלך, רק לרקוד איתך, כמו משוגע. לרקוד איתך הלילה, רק תני לי אהבה. אני מרגיש אותך כמו אש בוערת, שאת רוקדת, את אותי שורפת. את מתרחקת שוב, את מתקרבת, לא רוצה עוד אהבה אחרת. אתה לא נכנס, אתה נכנס ומתי עולה את עצמן והייתי מביא לו מכות. תגיד, בא לי פה הרבה? תוכל להגיד לי מה שעה? בסדר, אל תשב בדוק, תסגור את הדלת. אל תסלם. תראי לי איפה. תגידי לי, מה זה כל השאלות האלה? מה את עושה בכלל? קולה. די, קולה. לא, קולה.